טוב, חותכים קשירה של יד עכשיו לספרדי ושמי, חלק מהשמי, ויש גם חלק מהאשכנזים שעושים. מה שאנחנו עושים, גוזרים את הקצה של הרצועה בצורה כזאת שיהיה לנו שפיץ ארוך, לפעמים יותר ארוך מזה. אני אתן שיהיה פרופורציה, לפעמים יותר ארוך מזה, כדי שאנחנו נוכל להכניס אותו לתוך הבית. הנה הבית, אנחנו לוקחים את הרצועה. זה בית של ראש, אבל אנחנו עושים יד. כן. לוקחים את הרצועה, שהצד המבריק כלפי מטה, כן? הצד של השלוש, זה לימני, כן? זה שמאלי. מה? זה לשמאלי? זה לא. ליד שמאל, להנחה ליד שמאל. כן, לצד ימין אנחנו נדבר כבר בהמשך. מכניסים, הלוך, חזור, הנה הצד השחור כבר למעלה, חזור. בבית נורמלי או בבית רגיל, בשלב הזה יהיה לנו קשה, נצטרך פלייר למשוך את זה החוצה. כמה אני מושך בינתיים ארוך כדי שיהיה לי מרחב פעולה. עכשיו אני עושה שלב שאני עושה את היוד. יוד אנחנו כבר יודעים איך עושים. פעמיים כלפי חוץ כמו הסמל של החטופים, פעם אחת ככה, פעם אחת בתוך הלולאה. מהדקים, דואגים שכל הצד הגזור ועוד קצת יצא החוצה. מהדקים. עכשיו, הנה הצד הגזור פה, ואני גוזר את זה פה עם מספריים, משאיר את הקטע כזה של יוד. טוב, מה אנחנו עכשיו עושים? הנה. ארבע אצבעות בערך. מהצד הזה כמה אני משאיר? אצבע. אצבע. יופי. היוד אני שם אותה כאן. לוקח את הרצועה. אין אורך, כשיהיה גדול, כן? ללולה עכשיו. שם כאן, המעברת למעלה. זו גלולה גדולה, רואים? תראה, רואים את התפיסה שלי? כן. רואים. לוקחים את יד שמאל, מכניסים אותו לתוך הלולאה, מחליפים ידיים, בוהן בבוהן, מחזיקים את היוד, לוקחים את יד ימין, לוקחים את הלולאה, הנה היא פה, עוטפים את הבית, מביאים לצד השני, וזורקים. וכמובן, הנה, השארתי, רואים שהשארתי. יופי. אחרי שזה קורה, מחליפים יד, שוב, ורואים פה את הלולאה, נכון? רואים אותה? הנה, אני מדגיש אותה. תופסים אותה, תופסים את הלולאה, הנה עם האצבע הזאת. זורקים אותה החוצה, והנה הלולאה. מה שאנחנו עכשיו עושים, מצמצמים את הלולאה. היוד נכנסה לפנימה, זה פחות מעניין אותי עכשיו. אני יכול להוציא אותו, את היוד. הנה האצבע שלי, אני תופס את הלולאה. תופס, תופס. אם צריך, אני מיישר. בוא. מה אני רואה? היוד בחוץ, קטע התחתון נשאר לי אצבע, הקטע הזה אני רואה את הלולאה שיוצאת מלמטה, עוטפת את הנותר ובאה לאצבע שלי. זה מה שאני אמור לראות. לפעמים בשלב הזה מסתבכים, לוקחים את זה, לוקחים את זה, זה פשוט משחקי ידיים, צריכים להפוך את הלולאה עד שמגיעים למצב הזה. רואים? מה אני עושה? הנה היוד. מכניס אותה בתוך הלולאה לכיוון האצבע שלי. בא מלמטה. מכניס שוב בלולאה. מצמצם.
מצמצם, מתחיל להדק. עד שזה מתהדק לו חזק. וכאן היוד לא יהיה צמוד לבית כי זה בית של ראש, רק בית לאימונים. אבל זהו. זה קשר של יד ספרדי. ואז מעבירים. נעשה את הסיום שנייה. ומעבירים, לוקחים את הקטע הארוך. וממש בסוף. זה השלב עכשיו שמשמנים את הבית. אחרי שניקינו את הקטע התחתון. מעבירים. זה נקרא לולאה כלפי חוץ. היא לא כלפי הלב. לולאה כלפי חוץ. ותראו, שימו לב שפעמיים עובר פה בתוך המעבר אתה עוברת פעמיים הרצועה. זהו. זה הכל.